שלום, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אנחנו מדברים על משהו ממש מעניין ומאוד מרגש, exciting. יש פרויקט גדול שמנסה להבין את השפה של הלוויתנים. לוויתנים זה whales, בסדר? את השפה של הלוויתנים, אוקיי? אז הם מביאים את האנשים הכי חכמים בעולם, הם מביאים קריפטוגרפים ואנשים שעושים AI ואנשים ששמים מכשירי הקלטה וביולוגים. האנשים הכי חכמים בעולם בשביל לנסות ללמוד את השפה של הלוויתנים. ספציפית לוויתנים sperm whales, בעברית אנחנו קוראים להם ראש תנים, כי יש להם ראש מאוד גדול, ויש להם מוח מאוד גדול, הכי גדול בעולם. המוח שלהם שוקל 8 או 9 קילו, בסדר? אז הרשתנים, הלוויתנים האלה, הם חיים במשפחות, הם חיים בשבטים and tribes, קצת כמו אנשים, והחוקרים, the researchers, מנסים להבין את השפה. למה? כי אם אנחנו יכולים לאט להבין את השפה שלהם, אולי יום אחד אנחנו נוכל לדבר איתם, אוקיי? לעשות איתם את השפה שלהם, לעשות להם, והם ישמעו אותנו, וככה אפשר לדבר. וזה ממש רעיון מגניב, כי החוקרים לאט חושבים שאולי באמת יש להם שפה שהיא אולי כמו שפה של אנשים. למה? אז הם עושים קליקים ממש חמודים, כזה כל מיני סוגים של קליקים, ככה הם עושים, ולפעמים זה ממש בקול, הם עושים את הרעש, הרעש הכי גדול בעולם, לפעמים זה כמו טיל, אוקיי? like a missile, בסדר? זה ממש בקול, זה 200 דציבלים, לפעמים הם ממש צועקים ביל, אבל בדרך כלל אני שמעתי את זה, יש וידאו אפשר לראות ביוטיוב שהם עושים כזה קולות ממש חמודים. והחוקרים הרבה מאוד זמן ניסו להקשיב, והם מסתכלים ויש איזה שבט, טרייב, שהם מכירים ממש טוב, והם ראו שכל הקליקים האלה הם ביחד באים כמו מילים, והם קוראים לזה קודות, והקודות האלה יש אולי 21 קודות. אוקיי, טוב, זה לא הרבה מילים. והרבה מאוד זמן הם חשבו שיש להם 21 קודות. אבל עכשיו שהם התחילו לעבוד עם AI, הם שמו את הקליקים האלו בתוך ה-AI, ופתאום ה-AI גילה שזה לא רק 21, לפעמים הקליק הוא קצת יותר ארוך, ולפעמים יש קצת רווח, ספייס, בין הקליקים, ויש גם איזה קישוט, ornamentation. בקיצור, זה הרבה יותר, והם מנסים ללמוד, ואולי יש אלפים, ויש גם משפטים ומילים, ואולי הם מדברים כמונו. אז זה פרויקט ממש מגניב, ואני חושבת שזה חלום של כל חוקר, every researcher, לעבוד על כזה פרויקט, ולחשוב שאולי יום אחד אני אהיה ליד לוויתן, next to a whale, ואני יכולה לדבר עם הלוויתן ולהבין, או שאולי יהיה לנו מכונה קטנה עם AI, ואנחנו נוכל לדבר. זה באמת כל כך מעניין. אז לפרויקט הזה קוראים CETI, והחוקרים הם של CETI הם ממש מכירים טוב את כל הלוויתנים, את המשפחות, את השבטים. אוקיי, אז לפני 3 שנים היו חוקרים, researchers, והם עשו את מה שהם עושים בחיים הטובים שלהם. הם היו בים, באיים הקריביים, in the Caribbean Islands, באמת, זה החיים שלהם.
הם ככה בים והם פתאום שומעים שיש קולות של לוויתנים of whales, בסדר? אז הם, בגלל שהם היו מהפרויקט CETI, הם הולכים והם מסתכלים והם בודקים והם רואים באמת את הקבוצה, והם מכירים את הקבוצה הזאת ממש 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 טוב, בסדר? זו קבוצה שאנחנו מכירים כבר מ-2005, וזאת קבוצה של 2 משפחות, אבל הם חיים ביחד, ש6 נקבות, females, 6 נקבות וכמה ילדים, בסדר? בדרך כלל הם שוחות, they swim, הם שוחות בנפרד, אבל היום הם היו ביחד. וביום הזה קרה משהו מאוד מאוד מיוחד, שבכל ההיסטוריה שלנו, האנשים, אולי רק כמה פעמים אנחנו ראינו משהו כזה. ביום הזה אנחנו ראינו המלטה, המלטה זה a birth, בסדר? המלטה של לוויתן ראשתן, אוקיי? אז זה היה משהו מדהים, כל כך מיוחד, בגלל שאנחנו יכלנו לא רק לראות, היה גם רחפנים, drones, בסדר? והם עשו סרטים, ואנחנו ראינו, אפשר ממש לראות את זה באינטרנט, שכל הקבוצה היו ביחד בהמלטה in the birth, בסדר? גם הלוויתנים שהם לא מהמשפחה, הם כולם הקיפו, הקיפו את האמא, הקיפו את התינוק, הם עזרו לתינוק ועזרו לו להיות למעלה ליד המים, מעל המים, כדי שהוא יוכל לנשום, בסדר? אז גם לנו יש, מישראל יש לנו חוקר שם, שקוראים לו דוקטור אללה מעלוף, בסדר? והוא חוקר באוניברסיטת חיפה, והוא באמת עובד במחשבים ב-AI, בסדר? אז זה מאוד מאוד מעניין שיש שם הרבה אנשים שעובדים ב-AI בשביל ללמוד את השפה. אז הוא מספר, אני קוראת את זה באתר של מכון ויצמן, קוראים לזה מכון דיווידסון, והם מספרים תמיד סיפורים מעניינים. אז הם מדברים עם דוקטור מעלוף, והוא אומר שהוא עשה פוסט דוקטורט ב-MIT, בסדר? ואז הייתה שם פרופסור דניאלה רוס, ודניאלה רוס אמרה לו, אללה, אנחנו רוצים ללמוד לדבר עם לוויתנים, ראשתנים, אנחנו רוצים להבין את השפה שלהם. והוא אמר, הוא לא האמין, הוא חשב שזה ממש לא הגיוני. אבל אז הוא למד יותר ויותר על הפרויקט, והוא הבין שזה משהו מאוד מאוד רציני, שיש להם מפת דרכים, a road map, שיש להם אנשים ממש ממש טובים, והוא הבין שזה רעיון ממש ממש מגניב, ואפשר באמת אולי לעשות טרנספורמציה, ובאמת הם לומדים כל הזמן, הם לומדים דברים חדשים. אז הם גם לומדים הרבה דברים באמת עם AI, ולוקחים את הסרטונים, the videos, שהרחפנים, the drones, מצלמים, והם שמים את זה, איזה עולם, הם שמים את זה ב-AI, ואפשר ממש להבין. ועכשיו, כשאנחנו רואים לוויתן, אנחנו יכולים לראות את כל ההבדלים, the differences, ואפשר ממש לזהות זה to identify, בסדר? אפשר ממש לזהות איזה לוויתנים, אפילו אם אנשים רגילים לא יכולים לראות, כי יש שמש חזקה ואי אפשר לראות, בגלל ה-AI אפשר לראות בדיוק את הראש ואת הזנב, the tail, ולהבין. בקיצור, זה מאוד מאוד עוזר, ואז הם פשוט יכולים לדעת בדיוק איפה הם הלוויתנים ולהבין מה הם עושים. אז הדבר הראשון שהחוקרים ראו, הם ראו את כל הקבוצה, the whole group, הם כולם ממש ממש למעלה על הים. זה מאוד מגניב, וזה לא קורה הרבה, בסדר? זה ממש לא קורה הרבה. כי בדרך כלל המשפחות הן הולכות לבד, הם לא כולם ביחד, בסדר? ואז זה היה בערך שעה.
והחוקרים לא מבינים מה קורה, כי כולם שם ביחד. ופתאום לאט לאט בערך שעה הגור, the cub, מתחיל לצאת קודם הזנב, first the tail, ואז הראש, וזה לקח יותר מחצי שעה, ואז כל האימהות, כל הנקבות, the females, היו ליד האימא ומנסים לעזור לה, אוקיי? וברגע, in the moment, ברגע שהגור יצא, כל הקבוצה התחילה לעזור, אוקיי? הם התחילו להרים את הגור ולעזור לו כדי שהוא לא ייפול למים. למה? בגלל שהגור, the cub, הוא לא יכול לנשום, הוא ממש קטן, הוא לא יכול כל כך לשחות, הוא לא יכול לעשות כלום, והוא צריך לנשום, אז הם צריכים להחזיק להחזיק אותו, ושעה שלמה הם ביחד, כל הקבוצה, the whole group, החזיקו, ואפשר לראות את זה. אני רק אראה לכם פה את התמונה, הנה תראו, אולי אפשר לראות ממש קצת, אבל אני רוצה שאתם תסתכלו בגוגל, אני לא רוצה that it's gonna get unmonetized. בסדר? אז אתם צריכים לראות את זה לבד בגוגל, אני אשים את הלינק, זה ממש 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 מדהים, והם ממש מחזיקים אותו למעלה, וכל פעם מחליפים, they exchange, בקיצור. אז הם אומרים, החוקרים, the researchers, הם אומרים שהם מכירים את הקבוצה כל כך טוב, והם יודעים בדיוק מה הסבתא עושה, מה האחות הגדולה עושה, ואיך כל אחד עוזר לאמא, ואיך כל אחד עוזר לתינוק, ואז הם יכולים להבין את ההתנהגות ו-behavior. ובאמת הייתה האמא שיש לה שם, אנחנו קראנו לה ראונדר, והיא החזיקה את הגור הכי הרבה זמן, כי היא האמא, בסדר? ואז אחות של האמא, קוראים לה אורורה, בסדר? היא גם עזרה, וגם יש אטווד, והם כולם, ואטווד היא הזקנה, she's the oldest, בסדר? אבל כל הלוויתנים האחרים היו ליד האמא ועזרו, וכשהקבוצה, כשאטווד ואורורה וראונדר לא יכלו לעזור, הם באו לעזור. וכולם, כל הקבוצה הם עזרו, כולם, בסדר? זה ממש ממש מעניין. והוא אומר שמה שגם ממש מעניין, שזה שתי משפחות, שבדרך כלל הן לא עובדות ביחד, אבל בזמן של הלידה, הם כולם, הלידה, the birth, הם כולם באו לעזור ביחד. זה ממש ממש יפה. אז הלוויתנים, the whales, הלוויתנים האלה הם יצורים חברתיים, they're social creatures, בסדר? הם יצורים חברתיים. הם שוחים ביחד והם צדים, they hunt ביחד בקבוצות באמת, והקבוצות בדרך כלל זה נקבות, females, והילדים, בסדר? וזה מאוד מאוד מעניין, הזכרים, the males, הם לבד, יש להם את ה-bachelor group, את הרווקים, בסדר? ובאמת הם עושים את כל הקליקים האלה והם מדברים. ובזמן של ההמלטה of the birth, בסדר? לאנשים, לבני אדם, אנחנו אומרים לידה. אבל לחיות, לממלס, לחיות, אנחנו אומרים המלטה, בסדר? אבל זה אותו דבר, זה המלטה ולידה. אז בזמן של ההמלטה, גם לפני, גם אחרי, הם, החוקרים, יכלו לשמוע יותר מ5,700 קודות, אוקיי? יותר מ5,700 קודות. 6,000 כמו מילים, בסדר? words. זה ממש ממש משוגע. אז basically הם דיברו הרבה, בסדר? והם באמת דיברו הרבה. הם אמרו שכל הזמן הם דיברו, וזה מאוד מעניין, כי כשהם מדברים, לא כמו בני אדם, לפעמים
A מדבר ולפעמים B מדבר ולפעמים A ו-B מדברים ביחד, הם יכולים להבין, בסדר? זה תמיד. ואנחנו לא ממש יודעים מה הם אומרים, עדיין לא, not yet, אבל הם עשו הרבה קודות, ובזמן של ההמלטה הם עשו קולות של קודות ארוכות, long codes, ואחר כך קודות קצרות. והיה גם קצת דרמה, אם זה לא מספיק דרמה, ההמלטה והלידה. אחרי הלידה הגיעו דולפינים, ודולפינים הם יכולים להיות סכנה לתינוק, סכנה לגור, וכשהם התקרבו, החוקרים ראו שהלוויתנים עוד פעם מדברים ממש הרבה, והם עוד פעם עשו את הקודות הארוכות כמו בזמן של הלידה, והם התקרבו, they got closer אחד לשני, והם פתחו את הפה ועשו ככה לדולפינים, וכשהדולפינים התקרבו הם לקחו את הגור והרחיקו, they distant, הם הרחיקו. אז דוקטור מעלוף מספר למכון דיווידסון שזה היה כל כך מעניין כי אנחנו הצלחנו ללמוד על משהו כל כך מיוחד בחיים של לוויתנים, אבל אנחנו למדנו משהו הרבה יותר גדול. אנחנו למדנו שהחברה, the society של הלוויתנים היא חיה ביחד והיא מחזיקה את עצמה ביחד, כי לידה, birth, זה אחד הרגעים הכי פגיעים זה vulnerable, בסדר? אחד הרגעים הכי פגיעים, ובזמן הזה התינוק הקטן הוא לא יכול רק אמא, בסדר? הוא צריך עוד אנשים, עוד לוויתנים שיבואו ויעזרו. אז באמת אנחנו רואים שהם יכולים לבנות את החברה הגדולה הזאת שיכולה באמת לעזור לילדים ולתינוקות להיוולד, to get born, ואם לא, אולי באמת הדולפינים היו באים ואוכלים את התינוק. זה מאוד מרגש, ואנחנו באמת ראינו גם שאנחנו רואים שכולם עוזרים, גם אנשים שהם לא ממש מהמשפחה, כמו שאומרים, it takes a village, בסדר? דרוש כפר, בסדר? אז נראה שגם באמת אצל הרשתנים לטפל בילדים זה משימה, it's a task של כל הקבוצה. והוא אומר, דוקטור מעלוף, שהסיבה, אולי אחת הסיבות המרכזיות, one of the main central reasons, אחת הסיבות המרכזיות שהפרויקט הצליח כל כך, זה בגלל שכל כך הרבה אנשים חכמים, מכל כך הרבה מקומות וכל כך הרבה תחומים, fields, שהם באים. זה גם ביולוגיה, זה גם AI, וכולם ביחד, ודווקא, וגם למידת מכונה, Deep Learning, וגם מדע רשתות, Network Science, והחיבור בין כל התחומים האלה, זה מה שעזר. אז זה מאוד יפה, אני חושבת. שהלוויתנים הם עבדו ביחד בשיתוף פעולה in cooperation, ובשביל שאנחנו נוכל ללמוד להסתכל עליהם, אנחנו גם צריכים village, כפר, אנחנו גם צריכים להביא אנשים מכל מיני מקומות ולעבוד בשיתוף פעולה, וזה טוב לזכור שאת הדברים הכי חשובים בחיים אי אפשר לעשות לבד, תמיד כדאי להביא אנשים מכל מיני מקומות, וזה עוזר לנו להיות יותר טובים, יותר אינטליגנטים, יותר פרודוקטיביים, וגם לחיות חיים טובים. ואולי יום אחד אנחנו נוכל לדבר עם הלוויתנים החמודים, אולי התינוק הקטן הזה שרק נולד עכשיו, שהוא עכשיו בן 3, אולי יום אחד הוא יהיה חבר שלנו ונוכל לדבר איתו ולשמוע את כל הסיפורים שהוא מספר.